אוקיי, ערב טוב לכולם, שלום, אנחנו בשיעור קצת המלצות לפני הבגרות בפיזיקה בנושא חשמל. אז כאמור, אנחנו נעסוק בנושא בחינת הבגרות בחשמל, סמל השאלון, כמו שאתם רואים, פחות חשוב. מדובר בבחינה שמשך הבחינה הוא שעתיים, שזה לא מעט זמן, אבל יש בחירה ויש קצת זמן להתלבט ולבזבז כביכול, אבל זה בזבוז חשוב, זה השקעה בעצם. תנצלו את הזמן הזה, יש לכם אותו, אל תלחצו. אז ככה, מבחינת הנושאים בבחינת הבגרות, אז אנחנו מתחילים באלקטרוסטטיקה, שזה כולל את הכוחות החשמליים, מבנה החומר, אלקטרונים, פרוטונים, מטענים חיוביים ושליליים, שדות אלקטרוסטטיים ופוטנציאל חשמלי. הפרק השני הגדול ואולי העיקרי זה מעגלי זרם ישר, שכולל את כל הנושאים של התנגדות, חיבור נגדים, סוללות, קם, התנגדות פנימית, מתח הדקים, מכשירי המדידה שהם משתמשים, אמפרמטר וולטמטר, הספק ונצילות שגם חוזרים הרבה, ואחרי זה יש את הפרק של מגנטיות, שכולל את מקורות השדה המגנטי, בין אם זה מגנט קבוע או זרמים, תנועות גוף טעון בשדה מגנטי, ושדות שנוצרים על ידי זרמים, כשאנחנו מדברים על מקרים ספציפיים שיש לנו את הנוסחאות, האל אינסופי, לולאה או סילונית, שזה מין סליל כזה ארוך, כמו קפיץ. אלה בעצם ארבעת נושאי הליבה, סליחה, אלה נושאי הליבה, ויש עליהם ארבע שאלות שמוקדשות לנושאים האלה. בדרך כלל אלקטרוסטטיקה יש שאלה אחת, מעגלי זרם שתי שאלות אולי שמתבססות על או מתמקדות בעסק בתחום הזה, ושאלה במגנטיות, ומעבר לזה יש עוד שתי שאלות נוספות, שאלה אחת שמתמקדת בנושא השראות, ושאלה אחת שמתמקדת בנושא הקבלים, פריקה וטעינה של קבלים, אנרגיה של קבל וכו'. בשאלות האלה של השראות וקבלים חייבים את הידע של נושא הליבה, אבל לכל שאלה כזאת, שאלות 5 ו-6, יש כאילו מתמקדת או מוכוונת לעסוק בנושא הספציפי הזה, וכאמור יש בחירה של 3 שאלות מתוך 6 השאלות האלה. אז כשאתם ניגשים למבחן, תשקיעו את הזמן בלקרוא את כל השאלות, לנסות להבין אותן, ולבחור בצורה אינטליגנטית את השאלות, גם שאתם הכי יודעים, אבל שימו לב גם לאורך השאלות, יש שאלות שהן ארוכות יותר, שאלות של סרטוט גרף, זה לוקח אולי קצת יותר זמן, תחשבו, קצת תשקלו מה עדיף לכם. מכיוון שמעגלי זרם זה בעצם הנושא שחוזר הכי הרבה, אז אני אעסוק בעיקר בנושא של מעגלי זרם ישר, ובואו ננסה קצת לראות כמה טריקים או דברים שחוזרים על עצמם, ואנחנו יכולים ללמוד ולקבל את הנקודות האלה די בקלות. אז נושא אחד שחוזר בלא מעט שאלות, זאת שאלה נדמה לי מבגרות 2009 אולי. יש שאלות שרשום על צרכן של מעגל חשמלי, זה יכול להיות נגד, זה יכול להיות נורה, זה יכול להיות גוף חימום, את הנתונים, המתח שהוא אמור לעבוד, 12 וולט במקרה הזה, וההספק שהוא נותן 24 וולט. הנתונים האלה הם לא בסדר, אני יכול לשים על הנורה גם מתח של 5 וולט או 4 וולט, המנורה תקבל את הזרם הזה, את המתח הזה ותזרום בזרם, אבל אז האספקט שלה לא יהיה 24 וולט. אז מה המשמעות האמיתית של המספרים האלה? המספרים האלה בעצם מתארים את הערכים או את הנקודת עבודה שהנורה הזאת תוכננה לעבוד בהם. אוקיי? זאת אומרת, היצרן אומר שאני מצפה שתשים 12 וולט על הנורה הזאת, ואז ורק אז יתקבל אספקט של 24 וולט. אוקיי? מה אנחנו עושים בעזרת זה? כשיש לנו את האספק של הרכיב והמתח, אז אנחנו יכולים למצוא את ההתנגדות שלו על ידי הנוסחה P שווה ל-V בריבוע חלקי R, אם נשנה את נושא הנוסחה, נוכל למצוא את
התנגדות, ואנחנו יכולים גם למצוא את הזרם שזורם במעגל, הכל כתלות בשאלה מה אנחנו צריכים. בקטע של נורה, לפעמים יגידו שיש לנורה התנגדות קבועה, אבל בדרך כלל נורה, מכיוון שהיא נורת להט, הטמפרטורה משתנה ולכן גם ההתנגדות שלה משתנה, אז תשימו לב שמדברים על נקודת העבודה או שסייגו את זה ואמרו להשתמש באותו ערך של התנגדות. אוקיי, בוא נעשה איזה תרגיל קצר. אז יש לי פה איזשהו מעגל, יחסית פשוט, שנגד מחובר לסוללה שהתנגדותה הפנימית אינה זניחה, יש איזשהו התנגדות פנימית לסוללה הזאת, ובין הנקודות A ו-B מחובר תאי חסר התנגדות, מה תהיה התשובה הנכונה, האם מתח העדקים של הסוללה שווה ל-0, מתח העדקים של הסוללה שווה לקם של הסוללה, מתח העדקים של הסוללה קטן מהקם של הסוללה גדול מ-0, או שיש איזושהי אפשרות אחרת. אוקיי, אז תשובה אחת זו אכן התשובה הנכונה. והדבר הזה בעצם נקרא קצר, קצר במעגל חשמלי, כאשר רכיבים במעגל מחוברים בתיל מוליך, חסר התנגדות או מופסק סגור שהוא בעצם משמש כמו תיל חסר התנגדות. אם אני אחזור רגע למעגל שלנו, אז פה גם הסוללה, גם הנגד, לא משנה על מי נסתכל, הקצוות של שניהם מחוברים בתיל בין A ל-B שהוא חסר התנגדות, ואנחנו עושים את מה שנקרא קצר. המשמעות של זה, זה שאין מתח על הרכיבים האלה, אוקיי? אז על הסוללה במקרה הזה אין מתח הדקים. למה? כי תיל מוליך מאפשר זרימה חופשית של מטענים, והם ינועו ככה שלא יהיה הפרש פוטנציאלים, שהפוטנציאל בשתי הנקודות האלה יהיה שווה, ולכן המתח שהוא הפרש הפוטנציאלים שווה לאפס. מבחינת המשמעות, קצר על מקור מתח, מה הוא עושה? הוא גורם לזה שמתח העדקים שווה לאפס. זאת אומרת, כל הצרכנים שנמצאים מחוץ לסוללה בענפים השונים, אם יש כמה ענפים שמחוברים במקביל, זה יכול להיות וולטמטר, זה יכול להיות הנגד שראיתם קודם, בענפים שיש בהם התנגדות בעצם, הזרם יהיה שווה לאפס. למה? לפי חוק אום, כאשר המתח שווה לאפס, אם ההתנגדות היא שונה מאפס, מתחייב שהזרם יהיה שווה לאפס. והזרם בכל זאת עובר איפשהו, הוא עובר דרך הענף המקצר שאין לו התנגדות, וכמו שאמרנו, אם ניקח את הנוסחה של מתח הדקים, שהיא V שווה אפסילון פחות IR, ה-V כאמור שווה לאפס, ומכאן אנחנו יכולים למצוא את הזרם, זרם הקצר, short circuit, שהוא שווה לקם לחלק להתנגדות. כאשר יש לנו קצר על נגד או ענף כלשהו, המתח על הענף הזה כאמור יהיה שווה לאפס, הפוטנציאל של שתי הנקודות שהתיל חסר ההתנגדות מחבר ביניהם הוא שווה, ולכן גם הזרם על הענף הזה שיש בו התנגדות יהיה שווה לאפס. באופן מעשי, אתם יכולים פשוט למחוק מהסרטוט של המעגל או להסתיר את הקטע, את הענף הזה שהוא מקוצר, פשוט להסתיר אותו ולפתור את השאלה בלי הענף הזה. כמובן עם ההסתייגות שאם אנחנו מדברים על סוללה אז יש זרם קצר ואנחנו כן צריכים לראות את הסוללה עצמה. זו ההסתייגות היחידה, אבל פה אנחנו מדברים על ענף או נגד כלשהו ולא על קצר על מקור המתח. אוקיי, אז נמשיך. אז קצר זה שינוי בעצם בהתנגדות, שינוי מאוד קיצוני, לקחת משהו ולהפוך את ההתנגדות לאפס, אבל יכול להיות שינוי של ערך הנגד באופן כללי. ככלל, אם יש לנו נגד ואנחנו משנים את הערך שלו, אז ההתנגדות הכוללת במעגל תשתנה כמו השינוי בנגד. אם הגדלנו את ההתנגדות של הנגד, אז ההתנגדות הכוללת במעגל תגדל. אם הקטנו, אז ההתנגדות הכוללת במעגל תקטן. רוצה לומר, במקרה של קצר, אנחנו מקטינים את ההתנגדות לאפס, אז מן הסתם ההתנגדות הכוללת של המעגל תקטן. ואם אנחנו מנתקים רכיב מסוים, זה כאילו הגדלנו את ההתנגדות שלו לאינסופית, ואז בעצם הגדלנו התנגדות, ההתנגדות הכוללת תגדל,
והזרם יקטן. הזרם, אם שינינו נגד, הגדלנו אותו בצד אחד של המעגל, בענף מסוים של המעגל, ענף שמקביל לו, ככל הנראה יקבל זרם גדול יותר, או מתח גדול יותר, שזה גם וגם. אם מוסיפים נגד, זה גם סוג של שינוי של ההתנגדות, אבל זה קטע מאוד מבלבל. אם אנחנו מוסיפים בטור, אז באמת אנחנו מגדילים את ההתנגדות, כי חיבור נגדים בטור הוא בעצם סכום של ההתנגדויות, אבל אם אנחנו מוסיפים במקביל, אנחנו בעצם מוסיפים ערוץ הולכה נוסף, וזה אומר שיכול לעבור יותר זרם, כי הוא יכול לעבור גם בערוץ המקורי שהיה, וגם בערוץ שהוספנו אותו, בצינור הזה שהוספנו, ולכן הוספה במקביל של נגד, דווקא מקטינה את ההתנגדות הכוללת. אוקיי? זה מאוד קאונטר אינטואיטיב, אני מוסיף נגד, אבל אני מקטין את ההתנגדות, אבל כשאנחנו עושים במקביל, מה שאנחנו מוסיפים בעצם זה מוליכות, אנחנו מוסיפים עוד ערוץ הולכה, עוד צינור, שהזרם יכול לעבור דרכו, ולכן אנחנו מקטינים את ההתנגדות הכוללת, והרבה הרבה שאלות מחפשות בדיוק את הנקודה הזאת, אז תשימו לזה לב. אוקיי, ועכשיו שאלה קצת יותר מעניינת אולי. יש לנו פה מעגל, יש לנו סוללה עם קו מסוים, מקור מתח אידיאלי, יש לנו שתי נורות, M ו-N, שמחוברות על ה... קווים A, B והשנייה לקווים C, D, ונגד R. והשאלה היא, כאשר מוציאים את הנורה N, הנורה התחתונה מבית הנורה, מה יקרה? מה יקרה כתוצאה מכך? האם הנורה M תאיר באור חזק יותר? האם הפרש הפוטנציאלים בין C ו-D יתאפס? אוקיי, הצוות של הנורה. האם הפרש הפוטנציאלים בין C ו-D לא ישתנה, או הפרש הפוטנציאלים בין C ו-D יקטן? האמת היא כן, מאוד דומה לצינורות מים, אנחנו במעגלים חשמליים הרבה פעמים משתמשים באנלוגיה לצינורות מים, הסוללה בעצם מעלה את האנרגיה הפוטנציאלית, כמו משאבה שמעלה את המים לגובה גבוה יותר, והמים זורמים בצינורות, בשביל שאם הצינור דק ויש לו התנגדות לזרימה, יש לו נקרא לזה חיכוך, אז אם אין שיפוע או אם השיפוע קטן, הזרימה היא מאוד קטנה, אם השיפוע יותר גדול, הזרימה יותר גדולה, מאוד מאוד מזכיר את המעגלים החשמליים, ואנחנו באמת משתמשים באנלוגיה הזאת הרבה מאוד. הקטע הוא שכשמנתקים נורה, אוקיי, נשאר נתק במעגל, ולכן בנתק לא יכול לזרום זרם, אני בעצם מגדיל את ההתנגדות בענף הזה להתנגדות אינסופית, לא זורם בו מתח, וההתנגדות לא שווה לאפס, היא בעצם שווה לאינסוף, אוקיי? אז זו טעות מאוד נפוצה, כאילו אנחנו שואלים את השאלה הזאת במיוחד בשביל להציף את הטעויות האלה, אז שימו לב, אוקיי? כשמוציאים נורה, כשמוציאים רכיב, ההתנגדות היא לא אפס, אלא ההתנגדות האינסופית, בעצם הגדלנו את ההתנגדות בענף הזה. אז בואו נסכם את השאלה הזאת, ואני רוצה שנשתמש בשיטה של נמק, שיש לנו שאלות במבחן, כמעט בסוף כל אחת מהן יש נמק תשובתך או הסבר תשובתך, ולמילה נמק יש לנו ראשי תיבות, הנימוק צריך להיות מורכב מנתון, אנחנו צריכים לציין את הנתונים הרלוונטיים, מידע מדעי, אוקיי, המם של מדעי, ומקישור ביניהם, כך שאנחנו מפיקים או מסיקים את המסקנה המתבקשת. במקרה הזה יש לנו כמה שלבים, אז יהיה לנו כמה פעמים את הנמק. אז דבר ראשון, כשמוציאים את הנורה N, אנחנו גורמים לנתק, כלומר להתנגדות אינסופית בענף. אוקיי? לפי חוק אום, אם הגדלנו את ההתנגדות הכוללת, והמתח נשאר קבוע, כי אמרנו שזו סוללה שיש לה קו מסוים, אז מן הסתם הזרם צריך לקטון, וזה כבר הקישור, הגדלת ההתנגדות תגרום לירידת הזרם. אם הזרם ירד, הזרם במעגל קטן, אז לפי חוק אום, אני עכשיו אתייחס לנגד R הזה, לפי חוק אום הזרם ירד, פה ההתנגדות קבועה, ולכן המכפלה שלהם
שהיא הפרש הפוטנציאלים או המתח קטנה, ולכן המתח שנופל על הנגד R הוא קטן יותר. ואני עובר לשלב השלישי בהסבר. אם המתח על הנגד קטן יותר, והקם שעל הנגד ועוד הקם שעל הנורה, צריך להיות, סליחה, לא הקם, המתח כמובן, שנופל על הנגד ועוד המתח שנופל על הנורה, צריך להיות שווה לקם, סך המתחים שווה לאפס, אז הרי שירידה במתח על R מחייב עלייה במתח על M, ואם יש לנו עלייה במתח על M, אז כמובן הנורה תדלוק באור בהיר יותר, או תיתן לנו הספק גבוה יותר. אוקיי, אז זה לגבי השאלה הזאת, ואני אעבור קצת לטיפים כללים, כי הזמן שלנו כבר קצת עומד להסתיים. כשאנחנו פותרים תרגיל, אז חשוב מאוד לבדוק את עצמנו, חשוב מאוד לעשות איזושהי רפלקציה בסוף התרגיל, אבל הרפלקציה בסוף תלויה קצת במה שעשינו בהתחלה. אז קודם כל, בתחילת התרגיל אנחנו צריכים לחשוב מה בעצם קורה, ולנסות לנחש או להבין מה אנחנו מצפים שיקרה, אוקיי? אם אנחנו מגדילים התנגדות, אז אנחנו מצפים שזרם יקטן וכו'. ואז בסוף, אחרי שפתרנו והגענו לאיזושהי תוצאה מספרית, אנחנו נבדוק האם התוצאות שקיבלנו המספריות תואמות את הציפיות שלי, האם זה באמת מה שציפיתי. אם לא, אז צריך לבדוק, אולי לא ציפיתי למשהו נכון, יכול להיות שהערכתי בהתחלה משהו לא נכון, לא מדויק, אבל זה סיבה לבדוק את עצמנו. כמובן לבדוק האם הסימן של הגודל שחישבנו מתאים, זאת אומרת, אם יצא לנו קם שלילי, אז כנראה יש לנו איזושהי בעיה, ואם סדר הגודל סביר, נגיד, אומרים לכם שיש סוללה ואתם מקבלים שהקם שלה צריך להיות 2 מיליון וולט, זה לא סביר, אין סוללות של 2 מיליון וולט, ובבחינות הבגרות משתמשים בגדלים כאילו שהם תואמים את המציאות, הם גדלים סבירים שכן קורים בניסויים, אז תשימו לב לזה, זה דרך מאוד טובה לעלות על טעויות. אני יודע, במבחן האחרון שלי תלמידים באו אליי ואמרו לי, תראה, קיבלתי פה זרם של 5,000 אמפר, זה לא זרם סביר. אז כן, הם צדקו, זו הייתה סיבה טובה מאוד לבדוק את עצמם, חלקם מצאו את הטעות, חלקם אני מניח שאולי לא. דבר נוסף זה לבדוק האם התוצאה שלנו תואמת את מה שהיה בסעיפים קודמים או תואמת את הנתונים. לפעמים אנחנו נקבל שהזרם בכיוון הפוך למה שנתון לנו או למה שהיה או המסקנה שהגענו בסעיף קודם, ואז אנחנו צריכים לזהות את זה ולבדוק את עצמנו. וכמובן, חשוב מאוד, סיימתם לענות, תחזרו ותקראו את הסעיף ותוודאו שעניתם על כל חלקיו. בדיוק, הרבה פעמים אנחנו מתוך הלחץ וההתרגשות מתחילים לפתור, מגיעים לאיזושהי תשובת ביניים, לצורך העניין מבקשים שנחשב את הזרם, אנחנו עשינו איזושהי פעולה מורכבת וחישבנו את ההתנגדות, ואחרי זה אנחנו רוצים להשתמש בהתנגדות לחישוב הזרם, אבל מרוב המאמץ והלחץ אנחנו שוכחים ועוצרים, מצאנו את ההתנגדות, ולא ענינו בעצם על הסעיף עד הסוף, אז תמיד בסוף כל סעיף תוודאו שעניתם על כל מה שרשום שם, כל החלקים, אומרים לכם את זרם בכל אחד ממדי הזרם, אז עשיתם לאחד, זה לא מספיק, צריך גם את השני, וכמובן תוודאו שרשמנו את היחידות המתאימות, ושאנחנו לא נפסיד נקודות ממש מטופשות על הדברים האלה. גם אני רוצה להודות לך. תודה רבה. תודה גם לך ולתמיכה, ולאולגה כמובן, שעזרה לי לומר את ה...